אני ממש אוהב שטויות. אתה לא יודע מה אתה אומר. תסתכל איפה הגעת. כל חצי תותים. כבר לא יודעים מה שטויות, אתה לא יודע, כתבים אלה שמגידים כבר לא יודעים מה לשאוף. אחריי, אחריי תלך! אני לפניך. היה כיף, הוא נשתה מים קודם. תזכיר לי את הדברים שהוא אמר עליי. הוא לא אמר עליך דברים רעים. כאילו, אין מה להגיד עליך דברים רעים, אמי. לא, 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 לא. אתה לא יודע שאני מהכוס. מה אתה שותה מזה ככה? זו שומרי. אני אמר, אבי חי. יא, בוא נשתה מזה. אחרי שבועיים. בפרק השני כבר אפשר להבין שהוא דוש נבזי. אבל ראית איך עצם, ראית איך רח אמר לנו עכשיו שהמשפחה שלנו חווה את זה גם לטוב ולרע. לא ברור לי. בגלל זה גם אמא שלי כנראה אמרה את מה שהיא אמרה, כי עכשיו אני מבין את הקטע שהיא אמרה לי, תהיה גברי יותר. אבל אמא שלי מושפעת, היא כנראה איזה... לי לזה לא אכפת באמת. גדול. קווה שהמשפחה שלי חזקה. לא, מה מטח, חצי שנה כבר לא הזכרנו כלום מאיתנו. עוד? כן, אף אחד לא באמת חכם כדי לזכור הכל. מחר צום, אני אשתה עכשיו יחד איתך. אף אחד לא באמת חכם לזכור הכל. ראית אבל שעל הצמיד לא דיברו. אף אחד לא ראה את זה, אני אומרת לך, זה היה כזה יחד עם אורנה, זה היה הכי כזה... אני יודע שעל זה אמרו את זה. ובאמת אמרתי לעדן וינטל, אמר ככה, אני הייתי יותר קשור עכשיו. מור אמר על זה? זה אמר, אחרי שעדן וינטל באים ואומרים לו על הקטע עם שרון, אז הוא בא ובעצם מאשים את מעיין, ואומר, אני הייתי יותר קשור, כי יש לה תתנית, כאילו. אז היא אומרת, תפיל על האישה, במקום ללכת ולהתעמת עם שרון, כן. יאללה, בוא. שטויות, העיקר שאנחנו מייצרים עניין. כן, אבל אני... הסוג של המדינה חיים שלי. אני מעדיפה לייצר עניין חיובי ומרגש. אבל לא, אצלהם לא יהיה חיובי, כי הם צינים. אבל האמת שהוא היה חמוד הבן אדם הזה. לא, הוא בסדר גמור, הוא ילד, מה? כשאתה נכנס לפה, חוץ מחמימו, אתה לא יכול לצאת טוב לגמרי. במיוחד שאתה מעורב בסיפור אהבה, שאתה רב עם כל הדייר, כאילו אני מדבר על עצמי. אני התקחיתי להשתי. בוא. אני משחק על העיוורון. אמרה, אהבתי שאמרת לה, את באת על הגבר שלי. איך היית פה? וכן, היא כן אמרה, היא אמרה, ניסו לעשות עליי חרם. היא אמרה את זה, נכון, היא אמרה את זה אתמול. נכון. אז כאילו, למה לי אתם? תכנס לעשות פיפי? כן. חכה. עדיין, בסוף, האח הגדול, הוא מראה איזשהו סיפור, הוא מראה את העיקר, ובסיפור הזה, אם אתה לא יורד לקטנות, לרזולוציות, ללילה, למתחת לשמיכה, לפעמים, לדברים, למבט האחד הזה שיש ביום הלילה, למילים עצמם, שעדיין המצב טכנית, מי שצריך להגדיר ולכתוב כמוהם, אז אומר, אביחי רוצה את מעיין, מעיין תופס מן המרחק ועושה עליו, זה הסיטואציה בכתב פשוט, בכותרת. אחר כך כמוהו, כי אתה רוצה להביא את הדברים באופן הכי פשוט ונגיש, שאנשים יבינו כדי שבפרק הבא תתרחש התפתחות בעלילה. ובמקום הזה, זה מה שזה היה. כן, אביחי, למה אתה שוטף עוד פעם ידיים כל כך הרבה? מה יש לך? לא, זה הקטע. לא. עוד לא.
היי, הייתה כאן מצלמה. נכון. הם לקחו אותה למשחק של הכדורגל, שהם שמו את זה מעל הקרוסלה. יכול להיות. אז תעשה עוד פעם. סתם. אני חולה על דני. הוא רואה את זה, אביחי, רואה את זה? סיכמתי, רואיתי את זה ל... באת לפה ללקט קולות קצת, מה? מה, אין לך כסף? אתה בא לי על האישה? אז מה אתה עושה בבוקר? איך הוא הצליח להחליט אותה אם דיברתם ברחש? היי, היי, היי! מה אתה מגזבל? בוא נעף טוקבק, אתה יודע מה? ציפיתי שיהיה טוקבק אחד על התספורת. מה אתה אומר? תביא לי, זה דייס תמימה. מה, מקחי, קחי, תתכסי. אני לא זו בזה. אני אוכל את כל האש, מה? אני אוכל את כל האש. אני רואה את החיים שלי. יאללה, להתפלל ולמיטה! עומר. למיטה!